ברוכים הבאים לתערוכת קפצ'ה. כשאני קיבלתי על עצמי לעצור את התערוכה הזאת במוזיאון המדע בירושלים, ידעתי שזה יהיה מרתק, אבל לא יכולתי לנחש עד כמה זה יהיה מאתגר. אנחנו החלטנו כבר מההתחלה ללכת בדרך הקשה יותר, לא לעשות תערוכה על המחשב, שזה קל, זה כבר עשינו, אלא לעשות תערוכה על מדעי המחשב, על הדיסציפלינה המדעית שבבסיסו של המחשב, וידענו כמובן שהתערוכה תיגע בפועלו של אלן טיורינג, הגאון שהניח את הבסיס לכל המדע הזה לפני שהוא הלך לעולמו בנסיבות כל כך טרגיות. והתחלנו לעבוד והתחלנו להמציא מוצגים, אבל למרות שהיו לנו הרבה רעיונות למוצגים, מה שחסר לנו זה החוט המאחד שמקשר את כל המוצגים לתערוכה אחת, הנרטיב של התערוכה. ורק אחרי כמה חודשים פתאום הבנו שהנרטיב הזה הוא בעצם סביב העובדה שאנחנו מתבוננים במחשב ואנחנו רואים את עצמנו. שהמחשב הוא בעצם שיקוף של המוח, החשיבה והתודעה האנושית. שזה הדבר שעושה את מדעי המחשב למדע מרתק כל כך. זה ולא העובדה שבונים מחשבים יותר ויותר חזקים כל הזמן, כמו שבלי ספק עושים. אבל העובדה שהמחשב מקביל למוח היא שמוליכה אותנו אל הסוגיות הקשות באמת, המטרידות באמת, כמו האם המוח שלנו הוא בסך הכל מחשב, כמו האם המחשב יוכל פעם להגיע לרמת חשיבה כזאת שהוא ירכוש מודעות עצמית ויהפוך לישות מקבילה באמת לנו, כמו האם נוכל להוריד את המוח שלנו לדיסק און קי ולהתקין אותו במחשב. כל השאלות הכבדות האלה הן השאלות שרצינו לגעת בהן בתערוכה הזאת, והן השאלות שאלן טיורינג היה הראשון שהבין עוד לפני שהיו מחשבים בעולם, שלשם הדברים הולכים. בתערוכה שלנו אנחנו מראים לכם מוצגים רבים מתחומים שונים של מדעי המחשב. אנחנו מדברים על אלגוריתמים ועל מכונות טיורינג, אנחנו מדברים על גבולות החישוביות ועל הצפנה, ואנחנו חוזרים שוב ושוב לסוגיות המטרידות שהזכרתי קודם. יש לנו פה מוצגים של יצירות אומנות שמחשבים יצרו. אפשר לשאול אם המחשבים האלה באמת יצירתיים או לא. תראו פה הרבה דברים מעניינים, ועל כולם שורה רוחו של אלן טיורינג, שהיה האיש הראשון שבאמת הבין שעתידים להיות מחשבים, ושהמחשבים האלה עתידים לגעת בדברים שרק המוח היה אמור להיות מסוגל לטפל בהם. ביקור מהנה בקפצ'ה.